שלום לכם, חוק רישוי כלי רכב יוצא לדרך לאחר שאושר בקריאה שנייה ושלישית על ידי מליאת הכנסת. השאלה היא כמובן, האם הצרכן הישראלי ייהנה ממחירים זולים יותר של כלי רכב? האם יהיה מגוון רחב יותר של כלי רכב בישראל? ואיך כל החוק הזה ישפיע על הענף כולו? איתנו בחשבון פתוח, שר התחבורה ישראל כץ, שלום לך. שלום רב. מה בעצם העיקרים של החוק הזה? החוק הזה בא להסדיר את כל ענף הרכב, את יבוא הרכב, הטיפול במוסכים, חלקי החילוף, השמאות, וגם לייצר תחרות בתוך כל המרכיבים של ענף הרכב. מייבוא הרכב עד התחרות על הטיפול במוסכים, ועד חלקי החילוף וכל שאר הדברים. אתם מדברים בחוק הזה על עידוד יבוא מקביל, יבוא אישי, יבוא זעיר. עד כמה הצרכן הישראלי ייהנה מהורדה של המחיר? התחלנו כאן תהליך תחרות. עד היום בכל תחום שייצרתי תחרות, כמו השמיים הפתוחים, כמו התשתיות שהבאתי חברות מחול ורואים כאן את מה שקורה, כמו דברים אחרים, התחרות גורמת להגדלת המגוון ולהורדת מחירים. אין לי שום ספק שאנחנו מתחילים כאן תהליך שיקח כמה חודשים לארגן אותו, ובתוך תהליך של כשנה, עם אבני דרך עוד מוקדם יותר, תתחיל להתפתח כאן תחרות. אחד ירצה להיות יבואן זעיר שיכול להביא 20 כלי רכב. יש חברות אגב שיחליטו לייבא לבד הרכבים שלהם. נגיד חברה תחליט לייבא להיות יבואנית מקבילה של עצמה, או בעצם אתה פותח את זה ואתה מוציא את הבלעדיות של היבוא מדי אותם 15 משפחות, ומאפשר לגורמים אחרים לייבא יבוא מקביל בהיקף רחב, יבוא זעיר של 20 רכבים, או יבוא אישי שמזדים אותו, אתה פותח את התחום. עכשיו, לא פחות חשוב, כל הטיפול במוסך, לא רק רכב חדש, כל אחד... ישראל, לפני שנגיע למוסך, אתה מדבר, אתה רואה גופים גדולים שיכנסו לתחום היבוא המקביל, יבוא אישי, יבוא זעיר? צריך להבין, הרכב בישראל הוא יקר מאוד, גם כי יש מיסוי גבוה, דבר שאני הייתי רוצה שישתנה, ושר האוצר אחראי עליו. הדעה שלי בעניין הזה היא מאוד ברורה, אבל... מה הדעה שלך בעניין מיסוי כלי רכב? להוריד בהליך מדורג את המיסים שמשלמים, את המיסים הישירים. להוריד את המס הישיר, אפשר לעשות מס על שימוש, מי שנוסע יותר או דברים כאלה, כדי לבסט, אבל את המיסים הישירים שהם מופרזים, צריך להוריד. אבל... מה אומר, אתה מנהל דיאלוג עם שר האוצר בימים אלה? אני עם ראש הממשלה כבר לפני 7 שנים הבאתי את עמדתי, ובמשך כל הזמן אני מביא את עמדתי, אבל לפחות זה מקור הכנסה למדינה ואפשר להתבקר. אבל הרווח המופרז של היבואנים, ואחרי זה במוסכים וחלקי החילוף, אף אחד לא חולק על זה שהוא מוגזם ומופרז. אני שומע את כל הטיעונים, גם היום יש תחרות וכו', אז למה התנגדתם? הייתה כאן התנגדות מאוד קשה. ואין לי ספק שמהחלק הזה, אנחנו רואים גם את ההנחות שנתנו לחברות הליסינג, זאת אומרת, יש מאיפה לתת, אז למה האזרח הפשוט לא יכול לקבל? ולכן אין לי ספק שיתחיל כאן תהליך שיוביל להוזלת המחירים ולהשבחת השירות, בדיוק כמו שקרה בתחומים אחרים. אתה דיברת על כך שהופעלו לחצים עליך. איזה גופים אינטרסנטים אתה התכוונת? מי לחץ עליך בעצם? התחום הזה מגלגל למעלה מ-30 מיליארד שקלים בשנה. ויבוא הרכב הולך וגובר. עדיין אגב ממוצע כלי הרכב לאלף נפש כאן הוא 300 ומשהו. באירופה זה פי 2, בארצות הברית כמעט פי 3. יש עוד איפה להתקדם. הלחץ הוא כבד ביותר כי מדובר בגופים הכי חזקים במשק. כי מקור ההכנסה שלהם הוא הכי מובטח, אתה מזמין רכב, אתה משלם מראש, אתה מגיע, אתה מקבל את אותה אחריות, אתה הולך למוסך שלו, ואתה מקבל את חלקי החילוף שלו, ואתה קשור לכל החיים. מה שעשינו עכשיו, מול הלחצים האלה, זה להוביל את אותו חוק שהוא כבר 3 שנים בפועל, וההכנה שלו הייתה עוד 2 קודם, להקים ועדה, לגבש מסקנות סופיות, וכל הדברים האחרים. הלחץ שנתקלתי כאן, הוא חזק ביותר באופן ישיר, באופן עקיף, לחץ על מפרסמים, על כל, לכל הרוחב השדרה, לחץ ישיר, לחץ עקיף, לחץ סמוי, לחץ מטעה, פתאום תוקפים אותך על זה כשמתכוונים בעצם לזה. מי לחץ, היבואנים והלוביסטים? ברור, ברור לגמרי, לכל אורך הדרך. עובדה שהחוק הזה לקח כל כך הרבה זמן להשלים אותו, זה היה בחוק ההסדרים של תקציב 2013 נדמה לי. פתאום הוא נעלה משם באופן מוזר, למרות שאני עמדתי על זה, למרות שהממשלה החליטה על זה. אחרי זה הוא הגיע לכנסת, עמד להסתיים לפני בחירות והתעכב, פתאום היו בחירות. היה אפשר אגב לעשות עוד ישיבה, ולסיים אותו לפני הבחירות, משום מה הישיבה לא התכנסה. חברי הכנסת חוששים מיבואני הרכב? לא, היו כאן לחצים מאוד כבדים. אני עצמי נכחתי בהרבה מאוד ישיבות כדי להדוף את הלחצים האלה. נכחתי בכנסת, בוועדת הכלכלה, כדי להוביל את הדבר הזה וכדי לוודא.
הם הפחידו את חברי הכנסת בוועדת הכלכלה, היבואנים? לא יודע מה זה הפחידו, עובדתית. זה יכול להיות בלחץ ויכול להיות בפיתוי ובכל האמצעים שעובדים. איך לחצו עליך? טלפונים, פגישות, לוביסטים? אני הותקפתי בצורה מאוד קשה על ידי קמפיינים מבוימים באינטרנט, כל מיני דברים אחרים, שבדיעבד נודע גם, אגב, התקשורת חשפה חלק מהדברים האלה. וברור לחלוטין, באופן הגיוני, שאתה בא לקחת או מאיזה ועד את הכוח שלו ולהעביר לציבור, או מגוף שמרוויח הרבה ולהעביר חלק מההכנסות לציבור, מהרווחים, אז יש לך כאן אימות. אבל עכשיו, ברגע שסיימנו לחוקק, הגלגל מתהפך. כי עכשיו התחרות היא צריכה להיות כל כך משמעותית. אמרתי להם, החזון שלי שבסוף השרשרת, אתם תתחילו להתחרות על אותם דגמים, גם אחד נגד השני. כמו שקרה בתעופה למשל. מתי ניצחתי בתעופה? לא שהכרחתי את אלעל והחברות הישראליות לשמיים פתוחים. זה עשינו. ברגע שהם הצליחו לקבל את ההחלטות המתאימות ולהצטרף לתחרות, ולהרוויח אפילו, והצרכן הישראלי הרוויח, זאת תחרות משוכללת. כאשר אתה מאתגר את הגורם המקומי או הגורם המתחרה, אבל אתה נותן לו תחרות הוגנת. ראינו שעד עכשיו חברות ליבוא מקביל לא ממש פרחו בישראל. כי לא היה את הכללים המתאימים, הם עבדו בכללים הישנים. למשל, תעודת הביטוח הזו, תעודת האחריות. למשל, הצורך לטפל בהגנת ינוקה, במוסכים, מצד היבואנים, בריקולים ובשאר הדברים, והיכולת של היבואן ללחוץ על היצרן או על דילרים בחול, לא לספק את הרכב. נודע להם הפרטים, מיד הדילר עמד כאן בלחצים. מה שעשינו בחוק הזה, אני ביקשתי. היו ועדות, לקחתי מהם את הדברים שנראו לי נכונים. מוסך מומחה? אני ביקשתי, וכל הזמן ביקשתי, ותוך כדי תהליך החקיקה ביקשתי מאנשי המשרד, תבדקו את כל הנקודות שעלולות לחסום תחרות ותתקנו כל הזמן. עכשיו אני חייב לומר לזכותו של איתן כבל, הוא מפלגת העבודה והוא לא מהליכוד, יושב ראש ועדת הכלכלה שחוקקה את החוק, שהוא התייצב כמו גבר מול הלחצים, והוא גם עם הרבה תבונה וניסיון, והיה לי עזר אדיר. הייתי, אם פעם הייתי צריך לבוא כמעט לכל ישיבה שנייה בקדנציות הקודמות כדי לוודא שרוצים את הלחצים, הייתה לנו שיחה, פגישה, הוא הבטיח לי, הוא עמד בזה, הוא הוביל את זה באופן ממלכתי. צריך להבין מה זה החוק הזה. כאשר הוא חשוף לעין השמש, כולם בעד. הלחצים הם בסמוי. החוק הזה עבר בממשלה פה אחד, כולל אמיר פרץ שעוד היה ותמך. החוק הזה עבר בכנסת מספר פעמים פה אחד, כולל 65-0 במליאה, וכולל בקריאה האחרונה 22-0. אז איך אתה מסביר את העיכוב? אגב, עבר בוועדה בסוף פה אחד. הלחצים הם בין לבין, הם בסמוי. פתאום איזה חק מתחיל כביכול לדאוג מאוד לצרכן, או במרכאות, לשנות מילה, לא צריך להוריד את כל הסעיף. אתה מוריד מילה, הכרת את התחרות. ואני מאמין שעשינו חוק שהוא נותן אפשרות, ואני גם קיבלתי סמכויות כשר תחבורה, ומי שיבוא אחריי, לנקוט בסנקציות עד כדי אי חידוש רישיון או שלילת רישיון מיבואן, אם הוא מנסה לפגוע בתחרות. עכשיו אני יכול לגלות לך. היום ישבתי עם שגריר יפן בישראל. דיברנו על שיתופי פעולה, ואני אמרתי לו, עכשיו אני, היחסים בין המדינות מתעדכים, וסוף שכך. זה משמעות כלכלית ואחרת. אמרתי, יש לי בקשה אליך. הרכב היפני הוא מאוד מבוקש בישראל. הוא שמע על התהליך הזה, אנחנו העברנו חוק, שבא לעשות תחרות על יבוא הרכב. היבואנים כאן, הם עומדים בקשר עם היצרנים כדי לעשות את התחרות. אני מבקש ממך שתפעיל את השפעת הממשלה שלכם על החברות שמייצרות, לאפשר לנו ליהנות ממה שאתם וכל העולם נהנה מתחרות חופשית, שלא יאפשרו ליבואנים, אלא שיאפשרו לכמה יבואנים להתחרות. הוא הבטיח לי לטפל, ואני מתכונן, אני צריך גם לנסוע ליפן, ואני לא מרבה בנסיעות, נסעתי רק פעם אחת. לדבר עם יצרני מכוניות? עם היצרנים ועם הממשלה ועם הרגולציה. כדי שיתקשרו עם עוד גורמים בישראל ולא רק... שלא ימנעו, שלא ימנעו. התחרות צריכה להיות חופשית, כל אחד עושה באופן עסקי. אך מכתב הזה שהגיע, מכתב יצרנים, שהם פונים אלינו למנוע תחרות בכל מיני טוענות, זה באמת שיא השיאים כבר. ממי הגיע המכתב הזה? הוא הגיע מהיבואנים דרך היצרנים, ברור מי יפעיל ומי עשה, מה הם חדרו שזה ישפיע עליי. זה רק הגביר בי, אמרתי לאבנר, שהוא מוביל במשרד הסמנכ״ל, אמר לו, תשמע, אני חושב שעמדת במשימה, אם כל כך מודאגים, סימן שהחוק טוב. והעבר לו את החוק הזה. היו לחצים גם מארצות הברית? הייתה חברה אמריקאית שבאיזשהו שלב, לפני כמה שנים, גם העבירה כל מיני מסרים, קיבלה מני תשובה מאוד ברורה, מאוד ברורה, ונסוגה. מי זאת החברה? החברת פורד, בזמנו.
קיבלה תשובה מאוד ברורה. היה כאן מהלך מאוד קשה, מאוד מאותגר על ידי כוחות מאוד חזקים שלא רוצים תחרות. אני תומד אומר, גם הפוליטיקאים בכנסת, למרבית ההפתעה במרכאות, אם יציעו להם להמשיך להתמנות בלי בחירות, הם גם יהיו מוכנים. אף אחד לא רוצה תחרות, אבל התחרות היא טובה. אני מאמין בתחרות יותר מאשר בהפרטה. אני עיכבתי את הפרטת הנמלים הקיימים כדי להרגיע להם תחרות באשדוד ובחיפה. אני בכל דבר מאמין שהתחרות היא, נגיד, אלעל הופרטה, אבל לא הייתה תחרות. לכן התחרות כאן היא תביא את התוצאות. תפקידי לוודא שלא יפריעו לתחרות, ואם אני צריך לנקוט סנקציות ולהפעיל את הסמכות שנתנו לי, אני אפעיל אותה. והם אגב יודעים, קצת מכירים אותי, הציבור גם קצת מכיר אותי, ולא כדאי להם. השאלה, ישראל כץ, אתה יכול להעריך בכמה ירדו המכוניות העממיות, המכוניות המשפחתיות? אתה יודע, כשאני מאשר פרויקט, מגה פרויקט אפילו, בתשתיות, שואלים לוחות זמנים, אני אומר להם, תשמעו, אני צריך לדעת שאני עושה את התהליכים המתאימים, ובגלל שכל הפרויקטים פורים, אני לא בא להתחייב על לוחות זמנים, ועל סכומים מדויקים, אחוזים מדויקים, אין לי שום ספק, שבענף כל כך מונופוליסטי ולא תחרותי, על אותם דגמים, עם תאומים, וכשאתה משורשר על ידי אותו יבואן, גם לתעודת האחריות שלו, ולמוסך שלו, ולחלקי החילוף שלו, והשמאים שאנחנו נשחרר אותם, מהתאום הזה בין יבואנים, חברות ביטוח ופקידים ממשלתיים, שבמקום לעודד תחרות, איך כתב טרכטנברג שהוא היה ראש ועדה? מי שמונע בעיקר תחרות זה הממשלה עצמה. ואני חושב שהחוק הזה, אני אגדיר את זה כך, הוא החוק הכי חשוב, שעובר בכנסת אחרי וכתוצאה מהמחאה החברתית. אם לא המחאה החברתית, ולכן אין להקל בראש, החלק החיובי שלה, לא הפוליטי, כן. אם לא המחאה החברתית, לא היה לי את הכוח הציבורי להעביר את זה בממשלה, להעביר את זה פה אחד בכנסת, פה אחד, יהודים, ערבים, ימין, שמאל, מול לחצים כל כך כבדים. וכאן בעצם זה החוק הצרכני הכי חשוב, משום שההוצאה של משפחה או של אדם על הרכב, היא השנייה בהיקפה רק אחרי ההוצאה לדיור. לכן זה יותר מהסלולר, זה יותר מהנחות ודברים אחרים שאנחנו גם כן עושים. זה יחסוך הרבה מאוד כסף לכל משפחה בישראל שמחזיקה רכב, לא רק חדש, בעיקר משומש. כי הפער בחלקי חילוף הוא אלפי אחוזים. רק מעצם זה שהיית מחויב עד עכשיו לרכוש חלק לא בטיחותי, איזה כנף או פנס, למה אתה צריך לרכוש את זה רק מהיבואן? עכשיו אנחנו נוודא שהחוק הזה יאכף והתחרות תתבצע וכל השאר כבר יקרה לבד. ואם התחרות לא תתבצע? היא תתבצע. איזה כלים יש לך? אתה יודע, הרבה פעמים ציפו, אני כבר למעלה משבע שנים בתפקיד. כדי האוצר כל פעם שהוצאתי תקציבים ופרויקטים שהם לא עבור, רכבות בגליל, בנגב, הם אמרו, טוב, אחרי הבחירות הבאות התמניתי עוד פעם כי ביקשתי להישאר. אז חיכו לעוד בחירות, התמניתי עוד פעם, כי ביקשתי להישאר בין המשרדים האלה. אתה שר הכי ותיק באותו משרד שמכהן כבר... יכול לגלות לך, סקופ. החודש אני שובר את שיא שרי התחבורה לדורותיהם, שחיים קורפו היה 7 שנים ו-3 או 4 חודשים, והחודש אני עובר את המועד. כמובן שביחס לקודמיי, שהתחלפו בממוצע של שנה, שנה ומשהו, המשך הזמן אפשר לי גם לממש פרויקטים בתשתיות ורפורמות, אבל החוק הזה למשל, אם לא הייתה לי הנחישות, אבל אם לא היה לי את אורך הזמן, ואחרי עוד בחירות ועוד בחירות, אז החוק הזה לא היה עובר. לא היה עובר. אז אתה כבר 7 שנים במשרד, משרד התחבורה, למה הוא מעכב את הפחתת תעריפי המוניות ב-11% כפי שנקבע? ממש לא. אני כשר נותן לדרגים המקצועיים לעשות את עבודתם באופן נקי מלחצים, ויש הליך של שימועים, האוצר, התחבורה, הדרג המקצועי. נהגי המוניות, שאלתי, אמרו, יש להם ערעור, יש להם השגות, יש להם דברים אחרים. אני נתתי לך גם תיאור איך מול הגופים הכי חזקים, אני מייצר תחרות הוגנת. אגב, אין לי עניין שיבואני הרכב יתמוטטו. התחרות צריכה להיות הוגנת. שירוויחו פחות. שירוויחו פחות ושיקנו יותר רכבים. אם זה 300 ומשהו בממוצע, בפריפריה הרבה פחות אגב, אז אין שום סיבה שלא יהיה פי 2 רכבים בטוחים וזולים וטובים לכלל האוכלוסייה. זה כמו בשמיים הפתוחים. אז היום... אפשר, מדברים על תחרות, למה אתה מתנגד לכניסת אובר? בגלל הפגיעה בבעלי המוניות? ארגון בעלי המוניות, אנשי הליכוד, אפילו עליך לחצים? אתה יודע, אני מקווה שאלה שכותבים את זה לא מאמינים בשטויות האלה. אני עמדתי מול ועדי הנמלים, שזה באמת עוצמה. פקדו אלפי אנשים לליכוד, ואגב... גם הענישו אותי בקלפי, אני באשדוד וחיפה, הפעם לא יצאתי ראשון אלא שלישי, ושילמתי באהבה את המחיר הזה.
אני עמדתי מול חברות התעופה המקושרות הישראליות ששנים לא נגעו בהם, והוצאתי תחרות מול מפקד חיל האוויר המעולה לשעבר שישב איתי באולפן טלוויזיה יומיים קודם, אמר החוק לא יגיע ולא בנוסח הזה, אמרתי לו החוק יגיע בנוסח הזה וגם יעבור. אני ברכבת, אתה זוכר את ועד הרכבת, את הורדת השלטרים והאיומים. העברתי, ובתשתיות שהבאתי תחרות של חברות מחול והקבלנים המקומיים, הלוואי ובדיור היו עושים את זה, היו בונים כבר הרבה יותר דירות דרך אגב. זו הסיבה אגב, וזה ההבדל בין היקף תשתיות אדיר לבין דיור שלא מסוגלים לבנות 40 אלף דירות. אגב, יעצתי לשר האוצר לפני שנה, ועכשיו הוא מאמץ הצעתי לפתוח את זה לתחרות. לכן אני הוכחתי, נהגי המוניות הם גוף חלש. זה לא גוף מאורגן, כל נהג מונית יושב לו באיזה מקום, אין להם כוח פוליטי, הם עובדים עבודה פיזית בידיים, להציג אותם כשירי הארץ זה דבר שהוא נלעג. הובר היא חברה, אני אגב לא שולל את הטכנולוגיה, יש חברות אחרות עם טכנולוגיה שכן עובדות כאן, היא חברה עוצמתית, שהיא באה, ששייכת לאלי און זרים, והיא באה ורוצה לחדור בכללים לא הוגנים. זאת אומרת, אם נהג מונית צריך לעבור הכשרה, ולרכוש מספר במאות אלפי שקלים, הם רוצים לעשות את זה בלי זה. אז זאת נקודה אחת שאמרתי, והיה ויגיע הרגע, זה צריך להיות בתנאים מוקדים. אבל הבעיה, אז במדינות אחרות נקודה, יש מנגונני פיצוי של אובר לבעלי המספרים. אני לא מייצג את נהגי המוניות, אני מייצג את הצרכים. הנקודה המרכזית היא לא מה שאמרתי עכשיו. כי באמת, גם במה שאמרתי עכשיו, וסכנה של ביטחון פנים וכו'. הנקודה המרכזית, שמדברים בעצם על גוש דן, הרי זה מה שכולם מתעסקים. הוא לא בא, אובר לא בא בשביל לעבוד בנתיבות. כן, אני צריך לדאוג שיש שם תחבורה ציבורית ואני דואג, יש תחנת רכבת, יש דברים אחרים. הוא בא לשמנת. עכשיו, מה קורה בגוש דן? אני גואל אותו מפיגור של 60 שנה של הבטחות סרק, ואני הוצאתי לדרך מיזם הרכבת הקלה, רכבת התחתית. מתבצעות עבודות בהיקף מאוד גדול. התנועה גם ככה צפופה. אנחנו עכשיו הולכים להקים נטצים, נתיבי תחבורה ציבורית, העברנו את האכיפה לעיריות, האכיפה המצולמת, ואנחנו הולכים להעביר נוסעים לאוטובוסים בשעות העומס. וזה, אגב, האחוזים עם הרפורמה בתעריפים שעשינו, עם ההנחות הגדולות, שימוש רכבת, אוטובוס וכו', מתחילה עלייה. להכניס עוד רכבים פרטיים זה נוגד את המגמה. מה ההבדל בין זה לבין פריז, שגם ככה לא אישרו להם עד היום, ולונדון וניו יורק? שם כבר יש תשתיות, כבר 100 שנה, 50 שנה, 60 שנה. שם כבר אפשר להכניס עוד אלמנט, ושם יש תחבורה ציבורית של 40% שימוש. אצלנו אין 20% שימוש. לכן כרגע, וזו הנקודה המרכזית, ואני כשר תחבורה, לפי מיטב השקפתי המקצועית, לא בגלל לחץ של מישהו, ולא בגלל שום דבר אחר, נהגי מוניות יש הרבה כרגע, ליכוד בקרבה. כרגע, טוב מאוד, שכולם יהיו, נשמח שכולם יהיו בליכוד. אבל הפעילו עליך לחצים? לא הפעילו, אני רק רוצה לסיים את המשפט ולהגיע לנושא החביב. אני חושב שכרגע זה לא הזמן לעשות דברים שיכול להיות שהם יהיו נכוני, אני לא שולל את סוג השירות הזה, ותחבורה שיתופית וכו'. כרגע צריך להשלים את התשתיות, וצריך להעביר אנשים לתחבורה ציבורית הרגילה, הממוסדת, שאנחנו בפיגור מאוד גדול ומשקיעים המון כסף, ולהעביר לאנשים לאוטובוסים משוכללים, שפתחתי אותם לתחרות, תייבו, וגם הלעיזו, והיום קונים רכב בפחות מ-700 שקל, 700 אלף שקל שקנו במיליון ו-400, אותם רכבים, לכן אפשר לתת יותר. הייתי עכשיו באשקלון, ראיתי את הרכבים החדשים. אני מייצר תחרות ואני מקבל החלטות נכונות. עכשיו לגבי הלחץ, עוד פעם, אף אחד לא יכול ללחוץ עליי. הם יודעים את זה יותר טוב מכולם. איך אמרתי לנהגי המוניות פעם שפגשתי? הרי אתם יודעים שאם הייתי חושב שצריך לעשות את זה, זה לא היה עוזר לכם. אמרו, אנחנו יודעים, אנחנו מכירים אותך. לכן, לא ייתכן שאני, שעשיתי תחרות בנמלים, ברכבת, בתשתיות, בתעופה, וברכב, מול הגורמים הכי חזקים, שהכי לא משתלם להתעמת איתם, דווקא מול נהגי מוניות יחשבו שאני נמנע מצד בגלל הדבר הזה. אנשים צריכים להתמודד ביושר עם הטיעונים שלי, ועם העובדה שאני שר התחבורה, ולכן אמרתי גם לראש הממשלה, את מה שאמרתי, ואני אומר את זה גם למשרד האוצר, אליי אינטרסנטים לא יכולים להגיע. ויש אנשים, גם חברי כנסת מעט לעת, שמתלבשים עליהם לוביסטים, אומרים להם בואו תקדמו איזה חוק, חלק מתוך נאיביות, אני אומר שלזכותם של חברי הכנסת, כבר בשנים האחרונות. אתה מתכוון לאמיר אוחנה, חבר סיעתך? לא, דווקא לא, אני מדבר דווקא על חברי סיעות אחרות, שבאו אליי, ואמרו, תשמע, פנו אלינו להגיש מה אתה אומר וכו', הסברתי להם את המצב, והם ירדו מזה. זאת אומרת, כנסת על כל סיעותיה,
ועל כל הדברים. קודם כל מאוד מעריכים את מה שאני עושה. ואתה יודע, אתה ערוץ הכנסת. אתה יודע שאני מופיע בוועדות הכנסת? יש תמיכה מקיר לקיר, הם מתנצלים על זה שהם תומכים, שזה לא מקובל לתמוך, מוועדת הכלכלה עד ביקורת הציבור, ועדת הביקורת וכו'. אני הוכחתי שיש לי נכונות לעשות, אבל צריך לעשות בצורה נכונה. אין לי עניין לדרוס, קודם כל יש לי עניין התשתיות ולהעביר תחבורה ציבורית, וכשיגיע מועד להתחרות, אנחנו לא נעשה את זה בצורה דורסנית, אלא כמו שבנמלים. אני כן מעמיק רציפים עכשיו בנמל הקיים, כן נותן ציוד שיוכלו להתחרות, אני לא ויתרתי בהוצאת התחרות, וכך בכל אחד מהתחומים האלה, וכך יהיה גם בתחום הזה. אף משרד, כולל משרד האוצר, הוא לא יכול להוביל דברים, אני לא איזה שר טירון, ואני לא שר שלא הצליח. אמרתי להם את זה. לכו תטפלו במשרדים שלא עושים. טפלו במה שאתם אחראים עליו קודם כל, ואני מאחל הרבה הצלחה בנושא הורדת מחירי הדיור, שבאמת שר האוצר לקח כאן מחויבות, ואני מאמין שהוא יעמוד בה. כי המחויבות אגב הכי חשובה של הממשלה הזאת, שכולם תומכים והוא קיבל את כל הכלים, וטפלו במשרדים, אצלי לא צריכים לבוא לעשות לי רפורמות שיקולים מוצריים, אני יודע לעשות את השיקולים, אני מוכן לשמוע, אני מוכן לשקול, וכך בדיוק בנושא. המשימה בתל אביב זה להעביר את האנשים לאוטובוסים באמצעות נטצים, ואכיפה ואוטובוסים משוכללים ושירות טוב, להעביר רכבות קלות ורכבות תחתית, ואחרי זה להכניס עוד אלמנטים של תחבורה, כולל מוניות. אתה מדבר על תחרות, הטסטרים שפטו משך תקופה ארוכה. איך עכשיו אתם פועלים לקצר את התורים? קודם כל, הם חזרו לעבוד, אותם אנשים טענו שיש להם יכולת, גם עושים איזשהו תגבור זמני. אין שום סיכוי. אני שקלתי את הנושא הזה משך שנים. ואני מוביל כבר למעלה משנתיים תהליך. הנה, עוד פעם, תחום דומה. 100+ אנשים מחזיקים את כל המדינה הזאת בגרון, מונופול, פנים ממשלתי, שצידרנו לכל אחד מהם עבודה או תנאי פרישה שהוא רוצה. או בממשלה כפקחים, או בחברות הפרטיות באותם תנאים, מה התברר לי? הם לא רוצים. הם לא רוצים, כי הם יצטרכו לעבוד, והכוח הזה שיש להם. עכשיו בא בית הדין, ואני מכבד בתי משפט, הוציא צו מניעה, הם היו צריכים לחזור לעבודה, כבר עשרות נסו לחול, חלק כבר עוד פעם ממשיכים עם החופשות וההבראה והסיכון. אז מה עכשיו יהיה? הממשלה, לא רק הטסטרים, הממשלה לא מסוגלת לנהל את זה, והם לא מסוגלים לספק את השירות. מה שיהיה זה מה שאמרתי. השירות הזה יופרט מתחילת השנה הבאה. הטכנולוגיה המשמעותית תיכנס לכאן, כולל GPS, מעקב אחרי הבוחנים, זכות ערעור, כל הדברים האחרים. יהיה פיקוח ממשלתי ידוק על השירות הזה, כמו בתיאוריה, כמו במכוני הרישוי, כמו במקומות האחרים. וזה מה שיהיה. לצערי ההסתדרות שליפתה את התהליך הזה ולא התנגדה לו, ברגע האחרון קיבלה רגליים קרות, ולכן היא סיבחה כאן את הדבר וגרמה... אז איזה הליכים חקיקתיים או אחרים צריכים להתבצע כדי להפעיל את זה כבר מתחילת 2017? מה שצריך שפשוט בתי המשפט יבטלו כבר את הצווים, ויתנו לנו להוביל את התהליך הזה. התהליך הוא, לא חושב שהוא דורש חקיקה מיוחדת גם, הוא מסגרת סמכויות, תיבנה מערכת טכנולוגית מאוד משוכללת, וגם החברות עצמם, חברות מאוד רציניות שעמדו כבר לגשת, יבואו והן יהיו מפוקחות, והעיקר תלמיד שיגמור רובם אנשים שעומדים להתגייס, צעירים, תוך 3 ימים יוכל לגשת לטסט ראשון, ו-14 יום לטסט שני אם הוא נכשל, עד 14 יום. היום הוא צריך לחכות חודשים ארוכים לראשון, הרבה מאוד זמן לשני, הוא שוכח כבר את מה שהוא למד, ואני באמת מתפלא גם על ההסתדרות בעניין הזה, וגם על גורמים אחרים. תחשבו על הציבור. התוצאה צריכה להיות שאנחנו ניתן שירות בתחום שהוא מאוד חיוני ושירות טוב. לסיום, קו הרכבת המהיר בתל אביב, תאריך היעד מרץ 2018, תעמדו בו? קו לירושלים. לירושלים, סליחה. חד משמעית, כן. זה דבר שאני בודק אותו, אני מרבה לסייר. גם אתה מוזמן, גם תקשורת, גם פעילים אגב. אני מזמנתי את כל הסיעות לבוא ולבקר שם. למרות התקלות שהתגלו... יש תקלה מסוימת במנהרות החיבור, היא כבר בתהליך של פתרון. היא לא תייקר את הפרויקט והיא לא תדחה את לוח הזמנים, אבל לטבעי אגב, קודם כל התקשורת זכותה לאתר דברים, ואנחנו גם מינינו צוות בדיקה גם מחול לעניין, לוקחים כל דבר ברצינות, אבל למה לא מדווחים על העשייה עצמה, אלא יותר על אם המנהרה פספסה מנהרה בסנטימטר? בודקים את הכל. אתה יודע, אתם, אנשי התקשורת הוותיקים והאורחים, מלמדים את הכתבים הצעירים, אל תביאו חדשות חיוביות, זה לא תופס. הנה, יש לך חדשה חיובית לסיום. אתה יודע, הפרויקט הזה הוא פרויקט מדהים שכל מי שמגיע לשם, כולל העיתונאים הכי ציניים, יוצא אחרת לגמרי. אחרת לגמרי, כי אתה רואה כאן בתחום האזרחי דברים, איך אמר לי עיתונאי ותיק?
לא האמנתי שבמערכת האזרחית עוד מסוגלים לבצע דברים כאלה מנת אז ישראל. אז לסיום עם נימה חיובית. במרץ 2000, במרץ, ערב פסח 2018, מחר ונסיעות חינם בהתחלה, עלייה לרגל לירושלים, עלייה לרגל מודרנית, חינם ברכבת המהירה ב-28 דקות. נימה אופטימית זו נסיים ונחכה למרץ 2018. תודה רבה לשר התחבורה במודיעין ישראל כץ. תודה רבה. וכאן סיימנו תוכנית נוספת של חשבון פתוח. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. נתראה כאן שוב באותו יום וגם באותה שעה גם בשבוע הבא. תודה.